דוגו עכשיו מתחיל התקפה של באר שבע, כדור טוב לברדה, ברדה טוב היום, וברדה בועט, וגם מפקיע! אלייניב ברדה עושה את זה כמו שרק הוא יודע, עם עוד שער ענק שלו, 2-1, היה שווה לחכות חצי שנה, היה שווה. מה זה היה שווה לחכות חצי שנה? היה שווה לבוא מתל אביב לבאר שבע ברגל, לא באוטו בשביל לראות גול כזה. יואו, איזה גול גדול של ברדה, החמישי שלו, העונה, אנשים פה תופסים את הראש, כי צריך לתפוס את הראש. 30 מטר, מהשער של חיימוב, כדור שהשוער רק מצלם. ותראה שוב, יש פה שוב חילוף מקומות בין ברדה לגורדנה. גורדנה הולך קדימה, שני הבלמים מתחילים לסגור אותו, ואלייניב ברדה גם עכשיו בא בעצם מאחורה, לא מהעמדה של החלוץ עם הגב לשער, אלא מהעמדה של מתחת לחלוץ עם הפנים לשער.